ההתיישבות השיתופית גם תנועת הקיבוץ הדתי ששילבה ציונות עם ערכים סוציאליסטיים וערכי המסורת היהודית. הקיבוץ הדתי שחוגג 80 שנה מאז הקמת הקיבוץ הדתי הראשון מונה 19 קיבוצים מצליחים ששרדו את המשבר שפקד קיבוצים רבים אחרים. אפילו הדור הצעיר של הקיבוצניקים הדתיים חוזר לקיבוץ ובונה בו את עתידו. כיום ישנם כ-12,000 חברים בקיבוץ הדתי. הנה לפנינו סרטו של אשר בן שושן, קבצנו יחד, סרט שמספר את סיפורם של הקיבוצים הדתיים בישראל. בטוח שזה רדיו. טוב, בסדר, תשאירו. יש פה כמה דורות. כך שמבחינה זו, השילוב של הדורות, אני חושב שזה די מאפיין אותנו, ואני יכול לציין את זה במיוחד בהרכב המגוון הזה. הקהילה מאוד מתאימה לצרכים של הקיבוץ, למסיבות שלו, לחגים שלו, וחיה את חיי המקום, וזה ממש חלק מהנוף התרבותי של קבוצת יבנה. שולחו למרחקים הכל התחיל בשנת 1928, באירופה שלפני השואה. אז התארגנה קבוצה של צעירים דתיים והקימה עוד בגרמניה חווה חקלאית בשם רודגס. שם למדו עבודה חקלאית וגיבשו מסגרת חברתית ורעיונית המבוססת על ערכי היהדות. לאחר תקופת הכשרה עלתה הקבוצה לארץ והתיישבה ליד פתח תקווה. כעבור יותר מ-10 שנים בשנת 1940 עברו למקום הקבע והקימו את קבוצת יבנה, שיהיה עם כל הקיבוצים הדתיים. לימים, אחד הצעירים של הקבוצה, יהושע ברוכי, היה לאחד ממובילי תנועת הקיבוץ הדתי. בנו, דוקטור נחום ברוכי, שהיה בעבר מזכ"ל הקיבוץ הדתי, משמש היום כהיסטוריון של התנועה. אותם אנשים של תנועת החלוץ שקמה מיד אחרי מלחמת העולם הראשונה, טרומפלדור, אנשים שבאו לארץ ישראל, הם קשורים בהסתדרות הכללית. בגלל המרד שלהם בבתיהם, הם היו מאוד מאוד אנטי המשך הדתיות, והחידוש של אותה חבורה שעליה אני מדבר היא בזה שהם אמרו, אנחנו מורדים בבית, אבל אנחנו דתיים, לכן הם קוראים למרד שלהם המרד הקדוש. מצד אחד מרד נגד העבר, מצד שני קדושה מקדשת העבר. זה אנשים שפשוט עלו לבנות את ארץ ישראל, אבל הביאו את התפילין יחד איתם. מתוך רעיון כללי ליצור בארץ משהו חדש. במקור מאוד חשוב לנו להתפרנס מעמל כפינו, ושרק חברי משק יעבדו בכל הענפים. כבר בעלייה ההמונית של שנות ה-50 היה לנו לחץ גדול לתת עבודה גם לאנשים מבחוץ, ובמשך השנים גם מצרכים חיצוניים של המדינה וגם מצרכים שלנו נכנסה גם עבודה שכירה לקבוצת יבנה. היום המפעל מבוסס בעיקרו על עבודה שכירה, אבל עדיין על עבודה יהודית. אז מגיעים לכאן איזה 15 חבר'ה, והם הלכו לעבוד בפרדסים, הם לא התחילו להקים לעצמם כלום, כמו שעבד החלוץ שהגיע אז לארץ ישראל. בשנת 1937, 7 שנים אחרי ההתחלה בפתח תקווה, קבוצת צעירים ראשונה יוצאת אל לב השממה והביצות, בין מעלי בדואים, הרחק מכל יישוב עברי, ובשיטת חומה ומגדל הם מקימים את הקיבוץ הראשון, טירת צבי. טירת צבי היא הוקמה ב-1937, לפני עוד מעט 70 שנה, על שם הרב צבי הירשקלישר. צבי הירשקלישר קדם להרצל, הוא היה רב ציוני בפולין, נפטר בגרמניה, ואמר יהודים תעלו לארץ ישראל. זה היה אז נועז מאוד. וכשעלו להתיישבות, אז אוסישקין היה זה שנתן את הרעיון טירת צבי. זהו הבניין שקוראים לו עד היום הטירה. מי שראה פעם טירה של המאה ה-14 בצרפת, ככה התקשה לקרוא לבניין הלבינים הזה טירה. אבל בדמיון של המתיישבים היהודים שבאו ומצאו בניין ערבי,
בימים שהמילה כיבוש הארץ והתנחלות לא היו מילים גסות, אלא מילים יפות, בעלות ערך של כיבוש והתנחלות בארץ, הם באו לכאן, הם קנו את הבניין הזה מידי מוסא אלעמי, ערבי שבנה אותו כמה שנים לפני כן, הקרן הקיימת לישראל קנתה אותו, ואפילו הנה הפעמון שהיו מצלצלים לתפילה בחמש וחצי, חמש וחצי תפילה, שש ארוחת בוקר, צהריים, שוב ארוחה. הדור הצעיר לא בהכרח מקבל את הרעיון השילופי, והוא גם מתקשה להגדיר את זהותו. הוא הולך על חוט דק בין שני עולמות, ונראה כי נמצא בעמדת המתנה בכל מה שקשור לעתיד. יש קיבוצים שבהם יש כרסום גדול מאוד ברעיונות השיתוף והשוויון, גם אם יש הסכמה בסיסית עליהם, אבל יש כרסום בחיי המעשה. יש קיבוצים שלא, בדור הצעיר, בהחלט יש רבים ששואלים שאלות, כאלה שלא רוצים את חיי שיתוף ושוויון, וכאלה שבעצם מעוניינים בזה, אבל לא מוכנים לשלם את המחיר החברתי שקשור עם הדבר הזה. אלה שכבר נשארו בקיבוץ והחליטו להישאר בקיבוץ, כאן אני לא מזהה כרסום. הדור הצעיר הוא לוחמני לא פחות מהדורות הקודמים, אולי לפעמים אפילו יותר. אני חושבת שקיבלנו בחינוך של להיות אנשים מוסריים וערכיים, שאתה לא תמיד במרכז, ויחד עם זאת לפתח את הדעה העצמית שלך, ומי אתה ומאיפה אתה. זה שאנחנו לומדים מעורב, בנים ובנות ביחד, זה נובע מהשקפת העולם של החינוך הדתי-לאומי. שכאילו, לפי דעתי לא צריך להיות הפרדה מוחלטת בין בנים ובנות. אבל זה לא מפחיד בכל זאת שאין כיתות מעורבות של דתיים וחילונים. איך תתמודד לך כפתאום אתה תצא לעולם החילוני ותישאר דתי? אני מאוד מעריך את החילונים ואני מאוד אוהב אותם, אבל אני לא חושב שזה נכון שאנחנו נלמד איתם שנה שלמה רק בשביל שאחר כך אנחנו נתמודד עם הבעיה שאנחנו יוצרים, שאנחנו ביחד. תפיסת החינוך היא זזה, היא לא עומדת קבועה, אבל היא מתאפיינת קודם כל בניסיון לחנך את הילדים להיות דתיים, אבל להיות דתיים פתוחים, עצמאיים במחשבתם, עם קשר עמוק לארץ ישראל, עם זיקה לתרבות כללית, עם פתיחות לתרבות כללית, וניסיון לחנך באמת אזרחים טובים ומועילים למדינה. תנועת הקיבוץ הדתי מנסה להטביע את חותמה ולהשפיע דרך פעילות חברתית. התנועה מנסה להנחיל ערכים של עזרה לשכבות במצוקה, להגביר את תחושת השותפות וגם ליצור קוד התנהגות המבוסס על כלי הצדק ביחסי עבודה. התו תקן החברתי הוא בעצם תעודה של עמותה שקוראים לה מעגלי צדק, ובעצם מה שהתו הזה אומר שכל קיבוץ שקיבל אותו עומד בקריטריונים של להיות תו תקן חברתי. פירושו שהקיבוץ הזה או המפעל הזה מסוים, כמו שכזה שאני מחזיק את התעודה שלו פה, הוא מעסיק את כל העובדים שלו על פי כל החוקים, על פי כל התנאים, ומשלם להם כל מה שהם צריכים. אנחנו לא התעכבנו על תעודת הלידה. לא התעכבנו האם הקיבוץ הוא של השומר הצעיר או של הקיבוץ הדתי, אלא התעכבנו על תעודת הזהות. כל קיבוץ שמתנהג בצורה שיתופית, שוויונית, מוזמן להצטרף לזרם השיתופי. אתה חושב שמהקיבוץ תצא גאולה? לא רק מהקיבוץ. לא רק מהקיבוץ. מכל מי שמוכן לדבר בשפה שונה מאשר בשפה האמריקאית. אנחנו התחברנו לגופים נוספים שמבקשים אותנו, מבקשים אותנו כל הזמן עוד גופים ועוד גופים, ולכולם אנחנו עוזרים. חברת הנוער זה מפעל מסורתי של התנועה הקיבוצית, שעדיין מתקיים בקיבוץ צעד השכן שלנו, ומקבלים ילדים שמקבלים שם חינוך של 4 שנים במסגרת הקיבוץ, ויוצאים אחר כך מאוד מחוזקים בחברה הישראלית. הייתי בחברת הנוער 3 שנים, ואני בעיקרון מתגייסת את אותו. החבורה הזאת של היקים, כשהם כבר מגיעים ל-60-70 איש
פתח תקווה, אין להם מקום, אין עבודה להשיג במושבה. הפרדסים, יש שם מאבקים על עבודה עברית. ואז הם מתחילים להקים, לשלוח אנשים שבאים אליהם, להקים איתם פלוגות נוספות. בשנת 1935, זאת אומרת, 5-6 שנים אחרי שהם הופיעו בארץ, יש כבר 5 קבוצות. לא קטנות, קבוצות של פה 20, שם, סדרי גודל כאלו. ואז הם מתקשרים לפועל המזרחי. במסגרת הפועל המזרחי הם מתארגנים.